אוקיי, אז חד. אז ככה, אני בודקת עליכם חומרים, אוקיי? יתפוס, יתפוס, לא יתפוס? אני פורשת מהתחום ומתאבדת, סבבה? יתפוס. מה הקטע עם אופרה? מה הקטע? נכון, הם שרים שם הכל, כי אין דיבורים באופרה, זה לא קיים. אז אני רוצה להבין איך זה עובד, אוקיי? נגיד, יש איזה זוג, זוג שרב באופרה, כן? ומהרעל שהם עושים, השכנה מתעצבנת, רוצה לבוא להשתיק אותם, אבל היא גם חייבת לשיר. אז מה, מפזמת כזה בעצבים, די לשיר! אבל חייבת לשיר יפה גם, כי בכל זאת זה אופרה. אז כזה, די! טוב, בטח מכל השירה הזאת וזה, בטח הבנתם במה אני עובדת. אני במקצועי מהנדסת תוכנה, סתם, אני זמרת אופרה, זמרת אופרה, ואתם יודעים מה מבדיל אותי כזמרת אופרה מנשים אחרות, נורמליות כאילו? שאני קצת יותר מקפידה לא לזייף במיטה. זה היה בקטע מקצועי, זה היה דק, עד אותו. תודה. וקהל זורת. ואתם יודעים, לפני כל הופעה אני עושה חימום קולי. להכין את הגרון וזה, אבל היום, לפני הופעת סטנדאפ, שאלתי את עצמי איזה חימום סטנדאפיסטים אמורים לעשות. אז יצא לי חימום כזה הזייתי שמשלב בין שניהם, כזה מכירים, מכירים, מכירים איזה שיר! זה מחוממת. אתם יודעים, באופרה תמיד יש איזה מישהו בקהל שחייב להשתעל ולהפריע, נכון? חייב להרוס. בואו נדגים את זה, סבבה? אני אחד מהשיר. אני אשיר קודם, ואז תשאל. אמרת, אמרת, אמרת. יותר חזק, תיכנסי לדמות. לא, אז אתה תשתהל, אתה לא פה. אמרת, אמרת. הדבקתם אותנו בשחפת, מה זה? תודה, תודה. אבל חשבתי איזה מצחיק לי עם המשתהל, אשכר מתאמן לפני זה בבית. כזה, עושה חזרות. איך זה? אשתוק כזה, זה לא היה מפריע מספיק, תן לי את זה יותר עם רגש. ותוסיף סמוכתות, תגוון, תגוון קצת. עכשיו, אני, אתם יודעים, חשבתי שהאופרה זה מקצוע כזה ישן. אין פה אפילו פרסומות, תחשבו, אופרה, בזמן ההפסקה בין מערכה למערכה, לא תראו פתאום איזה פלזמה ענקית עם דוגמניות וזה, מקסימום תראו איזה אדם קדמון חוצב באבן ממוטה בסמלה, הקהל כזה. מה זה הממותה הזו? זאת הזמרת הראשית. הבנתי, ממותה, זמרת ראשית, דבא, שמונה, כאילו, אוקיי, מסבירה, איפה בובה, תן לי מטופים. הופה, תודה רבה. עכשיו, חשבתי לעצמי, הם באים עם המשקפות האלה, נכון? מכירים לאופרה? כאילו, זה מה זה, זה לא נעים לי. הם מסתכלים לי לתוך הגרון, לתוך המיתרי קול, והכל בתלת ממד הם רואים. אחרי ההופעה אני כזה, נו, איך היה? את יודעת שיש לך חור בשן בינה? אתם יודעים, אני מרוב חרדות לשמור על הגרון, לשמור על הכל, אני כל הזמן שותה תה, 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 לבולה, תה, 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 תה. קיצור, עברתי לגור בתוך מכונת משקאות חמים. מכירים מכונת משקאות? מכירים? כן! או, איזה קהל טוב. אז אני חשבתי על זה שיש מכונות שלא מקבלות כל שקל, שמתם לב? הן עושות סלקציה בשקלים, מכונות גרמניות או משהו, לא יודעת מה הולך שם. אז מה, מזל שהמציאו את הטמטום הנגדי הזה. מכירים שמגרדים את השקר על המכונה? מכירים או שזה רק הדור המפגר שלי? מגרדים את השקר? עד שהוא נדלק. חשבתי שזה, כמו שאני אעבור בבדיקה ביטחונית בארץ, כזה מצפצפת, מוציא הכל, מפתחות, פלאפון, חגורה, מחשב נייד, שום חיונים, כלום לא עובד. פתאום נזכרת בטמטום הזה. חבר'ה, אני יודעת. תנו לי רגע להתייחד פה עם המשקוף. מתגרדת עליו את החיים שכזה... זה פתאום עוברת חלק ומעבירה בכיף גם את הזוג החמוד שהמתינו מאחוריי ומחבל חמוש. עכשיו, לסיום אני אגיד לכם, כן? הלכתי לסופר פעם לקנות כל מיני חרטות לגרון. מכירים את השקרים לגרון האלה? איך העיקרים מנסים לדחוף לנו מוצרים שלהם, שלי, נכון? מוצרים שלי. אני כזה בא לרוקח כזה, שלום, אפשר משחה נגד דחורים? הרוקח כזה, דחורים! לא, לא, אמר, כן, בבקשה, אני שוב בעיה. אני כזה, לא, תקשיב, זה של לייף,
מתגאלת מזה. זה שלייך, אני צריכה ספציפית את מה שכתוב פה במרשם, אז בוא תביא לי את זה ונתקדם. והוא כל כך עבר שטיפת מוח שהוא ממשיך, כן, אבל זה אותו מוצר, אותם חומרים פעילים, רק בחצי מחיר, ולא עובד! אה? יאללה. תקשיבו, אתם כזה קהל חמוד וצעיר, באמת, אתם כאילו הנכדים של הקהל שלי באופרה. רק שבאופרה הקהל כל כך זקן, שבמקום שהוא יקום למחול עם מחיאות כפיים בסוף המופע, הוא שולח את הפיליפיני שמטפל בפיליפיני שלו. וריקוד צוער, וריקוד.